שלום צופים יקרים. לפני מספר שנים התרחש באירופה כנס של נוירולוגים שדנו בתופעה רפואית מאוד מעניינת. התופעה הייתה שאנשים היו נוטים להתעלף מיד בקומה משנתם. המחקר העלה שהמעבר החד משכיבה לקימה גרם לכך שמחזור הדם עדיין לא עבד במלואו, מה שהוביל לשרשרת תגובות שהובילו להתעלפויות של אנשים. לכן אלו החוקרים שכדאי אדם אחרי שהוא מתעורר ישב על המיטה, לא יקום מיד, ימתין 12 שניות, יספור 1, 2, 3, 12 שניות, ורק אז יקום ממיטתו, ובכך יימנעו ההתעלפויות הללו. אצלנו ביהדות יש משהו דומה להבדיל, רק משהו הרבה יותר ערכי. לנו בבוקר כשאנו קמים יש לנו תפילת הודיה. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. כמה מילים יש בתפילה הזאת? 12 מילים. אנחנו לוקחים את הזמן הזה, מנצלים אותו לתפילה קצרה וגם מרוויחים, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה רוחנית. בואו נראה בקצרה מה תמון בתפילה הנפלאה הזאת. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, החזרת לי את הנשמה בחמלה רבה אמונתך. מה הכוונה רבה אמונתך? רבה אמונתי, מה האמונה של הקדוש ברוך הוא? אלא מסבירים רבותינו שבעצם זה אמונה של הקדוש ברוך הוא שהוא נותן לנו את הנשמה, הוא בעצם מפקיד לנו את הנשמה ומאמין בנו שננצל את המתנה הנפלאה שקיבלנו לעשות איתה רק דברים טובים. מה שמעניין בתפילה הזאת היא שהיא מתחילה במודה אני ולא באני מודה. אנחנו יודעים מבחינה תחבירית שמתחילים עם הנושא. אני רוצה לשתות. אני הולך לבית הכנסת. פה בתפילה המעניין שמתחילים דווקא עם הפועל, מודה אני, מה עומד מאחורי זה? אז מסבירים שיש פה יסוד מאוד מאוד גדול. אם אתה רוצה להגיע, אם את רוצה להגיע למקום שבו ננצל את היום שלנו לעבודת השם, לעשות דברים טובים, מעשים טובים, לחשוב על השני, תדע לך, אם נתחיל עם האני, זה לא יגיע. כי אם אני במרכז, אז האחר הוא נדחק לפינה. לכן כדי להגיע למקום הזה, של לנצל את המתנה של הקדוש ברוך הוא, צריכים להתחיל עם הודעה. מודה, אחרי זה אני, אבל קודם כל מודה. מודה אני לקדוש ברוך הוא על המתנה הנפלאה שנתן לנו, בתפילה לבורא עולם שנזכה בעזרת השם לנצל את היום הזה, וכל יום ויום כדי שהקדוש ברוך הוא ימשיך להשפיע עלינו, ויזכה אותנו לאריכות ימים ושנים, בשורות טובות.